ערב טוב לכם כאן בכיכר התזמורת בלב תל אביב, בין אחד התרבות להבימה. איילת אמרם, ערב טוב לך. ערב טוב גם לך. מה שלומך? תודה לאל, בסדר גמור. תשמעי, אני רוצה לשתף אותך באיזו מחשבה שעוברת לי בימים האחרונים. אני מרגיש שגם הקורונה וגם הקיץ, ואולי גם לחץ כלכלי, גורמת פה לשגעת, והמילים עוד מעט מתחילות לאבד את המשמעות שלהם. כשאני רואה את השמאל קורא לעלות על הבסטיליה של בית ראש הממשלה, כשאנשים בשמאל קוראים לרצוח את ראש הממשלה, הם קוראים לו פירר, כשמקדשים אלימות, כשהם שוברים זגוגיות, זה מזכיר לי שהשמאל, חלקים ממנו כמובן, גדולים לצערי, הולכים וגדלים והולכים, מחכים כל דבר שבא מארצות הברית ומהמערב. כלומר, מדברים שם עכשיו על גזענות בארצות הברית, אז עכשיו כל מילה, אתה כותב בעד נתניהו, אתה גזען. כל דבר אתה אלים. כל מיני הפוך על הפוך. אני אתן לך דוגמה הכי קטנה. כן. כלכליסט עושה ועידה על הסיפוח, על החלת הריבונות, כן או לא. כל המשתתפים בוועידה הם נגד הריבונות. אז צייצתי, אני לא מבין איך כל המשתתפים נגד הריבונות. אנשים כתבו לי, מה אתה לא מבין? מי שמביע את תמיכה בריבונות הוא אדם לא הגיוני. תגידי, יש לנו על מה לדבר? או שאני צריך לקום פה וללא... כאילו, יש עם מי לדבר פה? או שהשמאל פשוט ירד מהפסים? מה קורה פה? שמעון, אנחנו נמצאים בשעת משבר ענקית במדינת ישראל. אני רוצה להגיד שזה אפילו על טירוף חושים ואובדן עשתונות. מדינת ישראל לוקחת כיוון מאוד מאוד מסוכן. אנחנו רחוקים כפסע מהמצב הפרוגרסיבי השמאלני הרדיקלי שנמצא בארצות הברית. ראינו ניפוץ חלונות בהפגנה המטורללת הזאת במוצאי שבת. אנשים מתבטאים, אומנים, במילים מאוד מאוד קשות, שאתה יודע, הביטוי שלהם יכול להביא אותנו למקומות ולמחוזות שלא דמיינו שיקרו במדינת ישראל. הכתובת היא על הקיר. תסבירי לי מה אני לא מבין, תסבירי לי משהו, באמת. אני גדלתי בתל אביב, אני אגיד זה 100 פעם. אני לא זוכר שהשמאל תמך באלימות. שימר. אני לא זוכר שנדב אייל, שמי קטע, היום נדב אייל כתב שהדמוקרטיה נפגעה בפולין כי רוב הציבור בפולין תמך בנשיא פולין. בחירות דמוקרטיות. הוא בחר בו. עכשיו מתברר שהמועמד שם, הנשיא, הוא פשוט שמרן שהפסיד לליברל. אז זה לא דמוקרטיה. הכל הפוך. אבל זה בדיוק... מה קורה פה? אבל זה בדיוק תגידי, העניין. תגידי, הם השתגעו? מה הולך פה? השתגעו לחלוטין. זה בדיוק העניין. אובדן הדמוקרטיה מבחינתם זה ניצחונו של נתניהו. חד וחלק, זה לא קשור לתוצאות הבחירות מבחינתם. רק לא ביבי, זאת הסיסמה שמנהלת את השמאל בישראל. תגידי, חלק מהמתקפה, למשל, Black Lives Matter, BLM, בארצות הברית, זה נגד ערכי המשפחה גם? ראיתי ציטוטים באנגלית שמשפחה, כמו שאנחנו מכירים אותה, היא בעייתי, ויש להם שם... אני אגיד לך את האמת, אני לא מצליח להבין אפילו את כל ההמצאות. אני פשוט לא מבין מה קורה פה. Black Lives Matter לקחו כיוון עוד יותר רדיקלי ממה שהם כבר היו רדיקליים. זאת קבוצה שהתחברה לפרחן שהוא אנטישמי מיסודו, הוא נגד מדינת ישראל, הוא נגד היהודים. איבדו כיוון לחלוטין. אם אתה מדבר על ערכי המשפחה, גם ערכי המשפחה שם איבדו כל כיוון. אני רוצה לחזור למדינה שלנו, כי זה מה שחשוב לי. מדינת ישראל על סף תהום, וכדאי שהשמאל יבין שהעניין של נתניהו... אמרת השמאל על סף... המדינה על סף תהום, ואנחנו שומעים פה אמבולנס. בדיוק כזה. וואי, איזה ליהוק, מוסי תותחי. איך הבאת בדיוק את האמבולנס. ערב טוב ליעקב וידר. ערב טוב. למה חברי הכנסת החרדים כועסים על נתניהו? תראה, קודם כל נתחיל בכעס, יש בציבור החרדי, יש כעס אדיר, באמת. גם על התנהלות המשטרה, יש בעיה של אפליה. אם רואים את התמונות מהפגנות בתל אביב, מול ההפגנות באזורים חרדיים, יש הבדל. אם נסתכל על הסגר שהיה בבני ברק, לא מזמן, ועוד שנייה נדבר איך הגענו לסגר הזה בבני ברק, התוצאה של מפגש של שוטרים שסוגרים על עיר, ובני ברק הייתה ראשונה בסיפור הזה, היה קשה מאוד. סיפורים על יולדות שלא מאפשרים לצאת לבתי חולים, על רופאים שלא מאפשרים להיכנס לבני ברק, הייתה חוויה קשה מאוד, והחרדים, הציבור החרדי מרגיש מאוד רע עם ה... כל מי שעיניו בראשו ראה את ההבדל בין מה שקרה בירושלים, אלימות ברוטלית של המשטרה, לעומת כפפות של משי בתל אביב. עכשיו, אני לא מרשה לתת מכות בתל אביב. אני רק אומר, חברים, אותו סטנדרט, אל תפלאו לרעה חרדים, אתה צודק בזה ב-100%. אבל התחלת להגיד איך התחיל הסגר בתל אביב, מה קרה? בבני ברק. בוא נספר איך הגיע הסגר בבני ברק. כותרת ענקית של ידיעות אחרונות, אני לא מדבר על איזה משהו במחשכים. ליצמן, נקודתיים, אני דורש סגר מלא על בני ברק. מי שחוזר אחריו זה השר דרי. מי שדאג לסגר מלא על בני ברק, ועל השלכות האיומות של זה, השלכות של אותו סגר אומלל שהיה על בני ברק, לא רק שזה החמיר את ההדבקה בתוך העיר. מה, אתה עושה לי פוליטיקה עכשיו? אתה יוצא נגד חברי הכנסת החרדים? אני רוצה לומר לך, אני אומר לך דעתי,
והסטיגמה שנוצרה פוגעת עד היום בציבור החרדי, ואני אומר שוב... מה, אתה מאשים את ליצמן בסטיגמה הזאת? שנייה, אני אומר לך, זה הסיפור שקרה, ועד היום ההשלכות שלו על הציבור החרדי. עכשיו הם באים להתגולל על ראש הממשלה נתניהו. תראה, ראש הממשלה... צריך להגיד, אתה יושב ראש סניף הליכוד בבני ברק, ואתה בעצם עכשיו מאשים את ליצמן בזה שעשו סגר בבני ברק. תראה, אני לא מאשים אף אחד, אני מציין עובדות. מי שדרש את הסגר על בני ברק היה השר ליצמן והשר דרעי. עכשיו, שנייה, אני רק אשלים את הטיעון שלי. עכשיו באים להתגולל על ראש הממשלה. ראש הממשלה זה האדם אולי הכי אהוד ברחוב החרדי, זה בן אדם שהציבור החרדי... אתה בצלך אמרת שכועסים עליו קצת עכשיו. לא אמרתי שכועסים. לא כועסים? מציין עובדה, לא, יכול להיות שכועסים. אנשים כועסים על כל המציאות עכשיו, ולפעמים לא מתמודדים עם זה בצורה נכונה. אבל אני אומר שוב, הכעס הזה גם מופנה לנציגות החרדית, והם, אתה יודע מה הם מנסים, איך להסיט את האש? הם מצליחים, מנסים לראות את זה על ראש הממשלה, ולהסיט את כל האש נגדו, שזה לדעתי עוול נורא. אני מספר גם אתמול. אני מסכימה איתך, אבל יעקב, ברשותך, אני הייתי איתך אז בקשר כמעט יום-יום בתקופה הזאת של הסגר הראשון. ואני זוכרת שיצאת לשטח וכל יום וניסית לדבר עם ההנהגה המקומית ועם המשטרה. האם אתה רואה היום איזשהו שינוי בתפיסה של ההנהגה המקומית והמשטרה? אני אגיד לך גם, ההנהגה המקומית, עיריית בני ברק קרסה, צריכים לומר את זה. מי שמנהל את עיריית בני ברק זה המפלגות הסקטוריאליות. העירייה, שמעון, קרסה, לא תפקדה, ועד כדי כך שהגיע שלטון צבאי על בני ברק. מי המאמין? שמו אלוף במילואים כדי לנהל את העיר. באותו תקופה עבדתי מאוד קשה, גם כדי לסייע. היו אנשים במצוקה איומה. אנשים עוד לא הגרו את המושג של סגר. הייתה מצוקה אדירה. עכשיו גם בנושא של המשטרה. יש לנו שר מופלא בביטחון פנים אתמול. עשינו מפגש עם המפכ"ל, עם מנכ"ל המשרד. השתתפו בו גם ראשי רשויות מהמגזר החרדי. יש שם שר שעשה עבודה נפלאה במשרד המשפטים, הוא בא לעשות גם עבודה, התחיל כבר לעשות עבודה נפלאה במשרד לביטחון פנים, ואני אומר, הדרישה שלו הייתה מהמשטרה חד משמעית, להפסיק את כל הנושא הזה של אפליה, לפעול בחומרה נגד כל שוטר שמרים. בוא נעזוב את זה רגע, היה מפגש של חברי כנסת החרדים עם ראש הממשלה היום, נכון? מה קרה שם? תראה, דיברו, בעיקר הוציאו את התסכול שקיים בקרב הציבור, אבל אני כואב, כי אני רואה את ההודעות לעיתונות, ההודעות, וגם המאמר מערכת של העיתונות שלהם, של ליצמן, תוקפת את נתניהו. כאילו הוא אשם במצב הזה, זו לא המציאות. יש פה הרבה, אנחנו נמצאים במגפה איומה שאנחנו לא חווינו מעולם. צריך להתמודד איתה בהרבה רגישות ובהרבה הבנה, ויש חוסר הבנה גם לצורכי הציבור החרדי. רגע, סליחה שנייה, ילד, בסדר? הגעת לצורכי הציבור החרדי ורציתי לשאול אותך שאלה. אתה יודע איך אומרים כסף ביידיש? גלט. יכול להיות שיש גם כעס, ואני לא מזלזל בכעס, אז הכעס הזה הוא גם בעיניי מוצדק על האפליה של הציבור החרדי, אגב, גם עם מוסדות המדינה וגם הצד התקשורת, שמראים שיש באיזה שכונה בחיפה או באיזה מקום שיש התגברות של קורונה, מראים חרדי, שזה בעיניי... אגדה המערבית, אז... תמונה של... כתוב אגדה המערבית ותמונה של חרדים. חרדיה, זה בעיניי אנטישמיות, כן, פשוטה. זה... אבל האם בנוסף לזה יש גם כעס על כך שהתקציב לא עובר, וכתוצאה מזה המוסדות של החרדים, ובכלל כל מוסדות החסד בבעיה. יש, תראו, יש מצוקה ענקית, יש מצוקה כלכלית היומה בבני ברק. תסביר לי, אנשים, הצופים לא מבינים מה שאתה אומר. אני אסביר לך, אם בבני ברק היה כמות של כ-3,000 מובטלים, עלה ללמעלה מ-20,000 מובטלים תוך מספר שבועות. יש מצב נורא, אני לא מדבר על אבטלה. מה, חרדים עובדים? חשבתי שהם לא עובדים. עובדים ועובדות, יש הרבה נשים שעובדות. נשים, בהחלט. אבטלה, יש גם אבטלה, סמויה, זאת אומרת... זו הייתה בדיחה, כן? מי שלא הבין, אני צחקתי על התקשורת. או, הבדיחות של שמעון הם בלי חיוך בדרך כלל, זו הייתה בדיחה. בדיוק. אבל אני אומר שוב, יש אבטלה גם שהיא לא מוכרת, זאת אומרת, אנשים שעבדו חלק אולי בשחור, אין להם עבודה עכשיו, אין להם פרנסה. גם אברכים שניזונו מתרומות, אין להם הכנסה. המצב הכלכלי נורא והיום, ואני אומר שוב, בניתי תוכנית, הגשתי אותה גם לעירייה וגם מול שרי ממשלה, ואני מקווה מאוד שיתפעלו את התוכנית הזו ויקדמו אותה, כי המצב לא טוב, והכעס בסוף הציבורי מופנה בסוף לשוטר. מי הוא פוגש? מי נציג השלטון שהוא פוגש למטה ברחוב? זה המשטרה. רק רציתי לדעת, מה לדעתך יקרה עם הגוש החרדי ונתניהו, החיבור ביניהם? אז אני אומר שוב, החיבור של הציבור החרדי הוא עם נתניהו, הוא לא עם הח"כים החרדים. אתם ראיתם את הכרזות בערב הבחירות של דרעי עם נתניהו והמפלגות, יהדות התורה עם נתניהו. זה נבע בגלל שהציבור החרדי אוהב את נתניהו ומעריך אותו. זה לא בגלל שהפוליטיקאים החרדים אוהבים אותו. חלקם אפילו אנשי שמאל, הם מצהירים על זה, הצהירו על זה לפחות בעבר. ולכן, ככל שימשך המצב הזה, החיבור הזה יישאר, כך גם הפוליטיקאים החרדים ילכו בעקבותיו והם ימשיכו. וידר, בוא נעזוב רגע את החרדים. אתה ליכודניק. נכון. יופי, תגידי, למה הליכוד סולל בסקרים? שמע, הליכוד בשלטון, בסוף הבן אדם
יש אנשים שהגיעו לפת לחם, צריכים להבין את זה, אנשים שהגיעו לפת לחם, אנשים שמטה הלחם שלהם פשוט נשבר, נשבר לרסיסים, הם לא רואים עתיד, הם לא רואים הווה, ולכן בסופו של דבר זה פוגע בשלטון, השלטון עומד הליכוד, ולכן זה פוגע בליכוד. אני מאמין שראש הממשלה נתניהו וגם עם שרים ביחד עם שרי הליכוד ימצאו פתרון איך לקדם את המדינה גם במצב הקשה הזה, ואנחנו נראה אז עלייה גדולה בסקרים בעזרת השם. בעזרת השם. יעקב וידר, איך אני אקרא לך, יושב ראש סיעת הליכוד בעיריית בני ברק, תודה רבה ושמור על עצמך. תודה גם אתם, אתם גם במקום בעייתי, תשמור על עצמכם. תודה רבה. האמת שאתה יודע, אנחנו בלב תל אביב פלורליסטית, אנחנו עוד נראה עד כמה. תודה. נכון, תודה. תודה. עכשיו אנחנו אמורים לעשות חילוף, הוא אמור לצאת בשקט ולבוא לפה מישהו אחר. עכשיו מוסי כועסת עליי כרגיל, אז תגידי כמה מילים. מה דעתך על הרעיון? אני חושבת שיעקב פרס בפנינו את משנתו בחיבור שבין הציבור החרדי. גם את מהליכוד. אני מהליכוד, אני חברת ליכוד. אז אני שואל אותך, למה לדעתך הליכוד יורד בסקרים? תשמע, העם מגיב למה שקורה מבחינה כלכלית, ואל תשכח עוד דבר נוסף, התקשורת שוב מפמפמת עד כמה המצב קשה, והמצב קשה. אני לא אומרת שהמצב לא קשה, אבל כאשר אתה לוקח צד אחד, אתה גורם לחולשה של המנהיג. נתניהו הוא כרגע המנהיג, אבל אני אומרת לך, ברגע המבחן, התוצאות יהיו אחרות לחלוטין. ערב טוב לאיציק אלרוב. ערב טוב, מה העניינים? תשמע, אני רוצה לעשות לך שיחה רצינית, בסדר? נעשה מעבר לפוליטיקה, ימין, שמאל, אתה יותר מזוהה עם הצד השמאלי של המפה, אבל אני רוצה לדבר איתך באמת לעומק, אני רוצה להגיד לך באמת, חבריי בימין ועוד אנשים, קצת באלה ממה שקורה, למשל באלה מהקריאה להפיל מחר את הבסטיליה ולהביא לפידים לכיוון בית ראש הממשלה בירושלים. קודם כל אני רוצה לדעת, אתה איפה אתה עומד, כי אני רוצה להבין עד כמה אנחנו נמצאים באותו אזור מציאותי. לא, אני חושב שרוב מוחץ של הציבור כרגע נמצא במצוקה כלכלית אמיתית, ואתה יודע מה, אני אתחבר שנייה לשיחה שהייתה כאן לפני דקה עם יעקב. הסיטואציה שבה במיוחד הציבור החרדי, ואנחנו נתחבר שנייה לבני ברק, קח אותם, שהם היו מזוהים עם ראש הממשלה נתניהו במשך הרבה מאוד זמן, והציבור החרדי הצעירים במיוחד התחברו בצורה מאוד מאוד אותנטית למסרים שנתניהו הוציא, וברגע שכרגע היה נוצר משבר הקורונה, במיוחד המשבר הכלכלי, הציבור מרגיש שהוא נזנח תחת גלגלי, ולכן צריך להפיל את הבסטיליה. אני רוצה לדעת מה דעתך, איציק, אל תלך איתי, אתה הולך מסביב לסביב. הסיטואציה הזאת של לקחת קומץ של אנשים ולומר שהם כרגע מייצגים את כל ההמונים שהם באמת מאמינים, אתה לא יכול לייחס את זה לקומץ. חברים, יש פה מצוקה כלכלית אמיתית. אתה בעד זה או נגד זה? לא הבנתי. ברור שאני נגד, אני מדבר איתך כרגע בצורה מאוד מאוד ברורה ואותנטית. יש פה מצוקה כלכלית אמיתית, איציק. כולנו חושבים שיש מצוקה אותנטית, אנחנו חושבים. חכה, חכה. איציק, יש פה מיקרופון, לא שומעים אותך. לא שומעים אותך. תקשיב שנייה, אני אשאל שאלה, אתה תענה. לא, אני אחזיק. כי אחרת אתה לא צריך לדבר. ברור שיש פה מצוקה. מה שיש אנשים שחושבים, שאלף, חלק לוקחים את המצוקה הזאת לניצול פוליטי ציני, למשל מארגנים בווילה בסביון את ההפגנה של אלה שכאילו הם במצוקה. במספר חודשים כבר... מספר חודשים מראש, ודבר שני, שקוראים מחר לבוא עם לפידים לבית ראש הממשלה. זה נשמע לך הגיוני? אני אומר בסופו של דבר שוב, אנחנו לוקחים קומץ של אנשים וטוענים שדרכם אנחנו משתקפים ומסתכלים על כל המטריה הגדולה של מה שקורה במצב הכלכלי, וזה לא נכון, כי בסופו של דבר זה רק מעצים את המחאה של הציבור, כי הוא יושב ומצפה לראות הזדהות עם המצוקה האמיתית שלו, ובסוף אתם אומרים לא, אין שום מצוקה. לא אמרנו את זה, לא אומרים את זה. אנחנו נגד אלימות, אלרוב, אנחנו נגד אלימות, מה שאתה מתקשה להגיד. היום חברת כנסת מהליכוד באה ואמרה בצורה מאוד מאוד ברורה, מה שהיה פה במוצאי שבת לא רחוק מאיפה שאנחנו יושבים כרגע, זה חבר'ה שמאלנים שבסך הכל רוצים להפיל את הממשלה. וכשאנחנו רואים את התמונות, אנחנו רואים את התמונות של אנשים רעבים, אנשים שלא... לא ראינו תמונות כאלה, איפה ראית את התמונות האלה? אני מצטערת. בוא נעצום את העיניים, לא נזדהה עם המצוקה, ואז נתפלל למה הליכוד שלו בסקרים. אתה לוקח את השיחה לכיוון הלא נכון, זה לא מה שאמרנו. אם אתם לא מזדהים עם המצוקה, אנחנו מזדהים עם המצוקה. אני שואל אותך אם אתה תומך באלימות. חד משמעית לא. נו, עצם השאלה היא, אז אתה תהיה מחר בהפגנה ליד בית ראש הממשלה? אני, אתה יודע, אני יושב בעיקר בטוויטר ומצייץ. היום יש אנשים אחרים, אני כבר הכשרתי את הדור הבא של של המפגינים, אבל בסופו של דבר תגידי, השמאל לקראת ייאוש, למה השמאל מגיב באלימות? אני אגיד לך מה המזל של נתניהו. בסופו של דבר המהלך שלו כרגע לפצל את האלטרנטיבה יצרה לו איזשהו חלון הזדמנויות, יצרה לו איזשהו מקום שבו הוא יכול כרגע ללכת בראש שקט, כי בסופו של דבר גם כחול לבן כשהם רואים את הסקרים הם לא ססים אלי בחירות. גם יאיר לפיד, למרות הסקרים שהוא רואה את העלייה הזאת, הוא לא סס אלי. עזב פוליטיקה, שנייה, אלרוב. אני שואל אותך, יש אלימות. עכשיו, לא ראית שאני פצוץ גוגיות?
אני לא ראיתי את המפגינים, לא ראיתי שהרסו את פסי הרכבת הקלה. אני לא ראיתי כזה דבר, אני אשמח לראות כזה דבר. רגע, בוא נתחיל איציק, בוא נתחיל מההתחלה. מה זה? בוא נחתור שני. מה, אתה מסתלבט עלינו? אתה ראית אלימות? חברים, אתם ראיתם... רגע, תוכל עכשיו לתת לה. שנייה, אתם ראיתם אלימות כרגע, בסופו של דבר... חברים, אנחנו עושים את זה סוג של בדיחה, אבל אנחנו נמצאים כאן כרגע... אנחנו נמצאים כאן כרגע במצב כלכלי, מצב כלכלי איום ונורא. אגב, לא סתם... נו, ברור שאני מסביר הפעם שלישית ורביעית שאף אחד לא בעד אלימות, ואתה ממשיך לחזור ולקחת את ההפגנה האמיתית ואת המצוקה ולומר, לא, חבר'ה, האלימים מנפצים זגוגיות. חברים, זה יתפוצץ לכם בפנים כי אתם מנסים לעצום את העיניים. יש פה מצוקה, ובסוף אנחנו מגלים כל מיני מניפולציות שמנסים לעשות עם השולמנים ועם כל מיני דברים בשביל ליצור. ולכן צריך ליצור כרגע פעולה אמיתית שתפתור את הבעיה הכלכלית הזאת. אם אנחנו נעצום את העיניים. כשאתה מדבר על עצימת עיניים, אני שוב אומר, אתה לא ראית את האלימות, לכן הוויכוח בינינו. כולנו מסכים שיש מצוקה. אף אחד מאיתנו לא גר בסביון, אף אחד מאיתנו לא היה חבר של פדופיל שקיבל מיליונים מקרנות סתם. אנחנו כולנו נפגעים. שנייה, אני ניסיתי לברר איתך באמת, לעשות לך דיון לעומק. אני מנסה להבין האם האלימות שאנחנו רואים אותה פורצת עכשיו במקומות מסוימים בשמאל, האם היא מבטאת סוג של ייאוש מהסיכוי לעשות שינוי בשלטון. אני חושב שאין אלימות כרגע ברחובות. אני חושב שהניסיון כרגע, ושוב, אתה יודע מה, אתה יודע מה, שנייה, אני אקח אותך, אתה יודע מה, עכשיו אני אלך איתך שנייה לכובע של היועץ. הניסיון כרגע ללכת ולומר שההפגנות הרחבות שמתנהלות ברחבי הארץ מקורן באלימות, רק יפגע בשלטון הימין. אבל אתה אומר שאין אלימות. לא, אני אומר, אם אתה טוען שכרגע מקורן באלימות, אתה אומר שלא ראית אלימות. יש פה מצוקה אמיתית, ואתה אומר, אתה לא מוכן לענות לי. אני אומר לך פעם שלישית ורביעית, אני שואל אותך למה הם נוגשים בגישה, איפה אתה רואה אלימות? אתה רואה אנשים רעבים. אני ראיתי היום, אתה רואה אנשים רעבים, אתה צבוע, אתה צבוע, אתה איש של הפלאפל, גם אני רואה אותו. אני אומר, בן אדם, אתה קורא להם אלימים, ואתה רואה בן אדם בוכה כי יש לו עוד 1,000 שקל לשלם, ואתה אומר, חבר'ה, אין פה מצוקה. אני לא אמרתי את זה, אתה משקר בשידור. לא, אבל אתה בעצם בא ואומר, המקור של זה אלימות. אני אומר שבמקום זה יתפוצץ לכם בפנים. אני ענה, אפשר לדבר? במקום שנאפשר לכל הציבור הישראלי לבוא להפגין על מציאות לא פשוטה. אבל זה מה שנעשה, ואז אתה הולך לקיצון. זה הכל נרתם לצד אחד. זה הכל נרתם לצד אחד. אבל אי אפשר לעצום את העיניים ולומר, לא, לא מתנהלת כאן מדיניות כלכלית בעשור האחרון שהפקירה את העצמאים. חברים, יש פה סיטואציה, ברור שזה פוליטי. אתה צריך להבין. ברור שזה פוליטי. כמה אפשר לעצום את העיניים? יש פה מדיניות כלכלית שהפקירה ורמסה את העצמאים, ואז אתם אומרים, בואו לומר שאנחנו לא רואים שום דבר. שמעון. בסופו של דבר, אם אתה תעצום את העיניים ותיקח את הדבר הזה, ובמקום לשים אותו על אף, תשים אותו על העיניים, זה לא אומר שאין מצוקה. אבל זה בדיוק מה שאתה מנסה לומר כרגע, חברים. לא. הבנתי, באת פה עם דף מסרים. תראו, צפים, שנייה. הדף המסרים אומר כזה דבר. יש מצוקה ואתם לא מבינים שיש מצוקה. אני אגיד זה פעם אחת, כי הוא לא מוכן להתקדם ברעיון. יש מצוקה. יש בעיה ויש סיכוי רב שהבעיה הזאת תלך ותתעצם. אנחנו טוענים שיש אלימות, ואנחנו טוענים שרק צד אחד לוקח בעלות על המצוקה ולא נותן לאחרים להתבטא. עכשיו אני אשאל את ברלוב מה הוא מציע לעשות כדי שכל חלקי העם ימחו ביחד נגד המצוקה. ואתם תשפטו אם הוא עונה, הוא עושה סוף של מניפולציה מדף המסרים של אהרון ברק. מה התשובה? כבר נתלה באילנות גבוהים, אילן אהרון ברק. לא, הוא בכלל לא אילן גבוה. אז אני אומר לך כרגע בצורה, מאוד מאוד ברורה. מי שכרגע היד שלו על השלטר, זה לא המפגינים המובטלים. מי שהיד שלו על השלטר ויכול כרגע לשפוך, אז אני אומר לך, אתה שואל מה צריך לעשות כדי שהמחאה הזאת תהיה עממית וכולם יוכלו להיות... שגם אני יכול לבוא. בשביל זה... גם אני רוצה לבוא. אז אני אומר לך, בשביל זה המחאה צריכה להיות מאוד מאוד ברורה. יש פה כרגע שלטון, הוא צריך לפני ימין, לפני שמאל, לשפוך כסף על הציבור. בסופו של דבר... אחרת יסרפו אותו עם הפידים? אבל תשים לב איך אתה לוקח את המניפולציה הזאת. לא, אנחנו בדיוק. אנחנו נעצום את העיניים ולא נבין. אם אתה לא תשפוך כסף על הציבור, אל תתפלא למה אחרי זה מגיע למקומות מסוכנים. אוקיי. כי אנשים מיואשים הם אנשים מסוכנים, וזה לא קשור לימין או שמאל. מה זה כולל? אנשים רעבים שאין להם כסף ואין להם אוכל להביא הביתה. תגיד לי, איך זה שאנשים הכי עשירים
בווילה בסביון, מנסים לדבר בשם האנשים הכי רעבים. אתה יכול להסביר לך זה קרה? אני לא גר בווילה בסביון. לא, אתה לא ארגנת את ההפגנה. אז אני אומר לך בצורה מאוד מאוד ברורה, כשאני רואה את החברים שהולכים על ארבע ומתחננים לפקח שלא ייתן להם דוח כי אין להם כבר חודשיים כנסות, ואתה אומר להם הם גרים בווילה בסביון, אתה רק מעצים את המחאה. אני לא רוצה שהרעיון הזה יסתם את העיניים ולא להבין שיש פה מצוקה אמיתית, וכל עוד שלא יחלקו כסף לציבור כדי לתת להם לשתות הגנה ולשתות ביטחון. סליחה, איציק, זה לא יכול להיות. אנחנו בשוויון. אנחנו בשוויון. לא נותנים פה הנחות. עם כל הכבוד, איציק. שמעון, זה בסדר, זה בסדר. איציק, הרעיון הזה לא יסתיים באמירה הזאת, הרעיון הזה יסתיים באמירה שכולנו ערים למצוקה, כולנו ערים למצוקה, אבל הם אמרים קיצוניים, נכון? אנחנו לא נסכים לאלימות שתבוא לידי ביטוי. ברור שכולם לא נסכים לאלימות. ברגע שמנסים לעשות מניפולציה ולומר שהמפגינים הם אלימים, אתם מעצים את המחאה. אנחנו חייבים לצאת לפרנסה, ניסינו לדבר עם איש שמאל, בימים האלה זה מאוד קשה. תחזרו אלינו מיד אחרי זה. תודה רבה, איציק אלרוב. ניסינו. יום טוב. לא, לא ענית, אבל בסדר. ניסינו. הילד זה מאוד מפריע, אנחנו משדרים פה, ואת קוראת ציוצים. נו, מה, מה את קוראת? אני קוראת הציוץ של חנן אמיאור. כללי המשחק ברורים על אלימות שוטרים כלפי מפגיני שמאל ויוצאי אתיופיה, בתנאי שמפגינים נגד הממשלה, נשמע בכותרות הראשיות. על אלימות שוטרים כלפי מפגיני ימין חרדים, רק מסרטונים שיועלו ברשתות החברתיות. עיתונאות, וזה נאמר לגבי הפינוי שנעשה מול מעון ראש הממשלה היום. זה היה זה. במקרה, חנן אמיאור הגיע לפה במטוס. די, באמת? חנן אמיאור, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. בוא תסביר, מה ציינת? מה אתה רוצה? השמש שוקעת מעל תל אביב, מה אתה רוצה מאיתנו? מה אני רוצה מאיתנו? אני לא רוצה, אני רוצה מהתקשורת הישראלית. מה אתה רוצה? הפקיד שלה. אני רוצה, כיהודי, טוב, אני אשיב לך בשאלה על שאלה. תתאר לך שאמיר אסקל הזה לא היה תת-אלוף בחיל האוויר, היה תת-אלוף בחיל רפואה. ותתאר לך שהוא לא היה טייס תובלה, הוא היה רופא מנתח. ותתאר לך שהם מפוצצים אותו שוטרים בפינוי של הפגנה בכזאת עוצמה שהם היו הורסים לו את היד ונוטלים ממנו את היכולת להמשיך לנתח. אתה מדבר על אריאל דד. אני קורא מדבר על תת אלוף אריאל דד ועל המכות שהוא חטף משוטרים באמונה. האם אנחנו ראינו כזה פסטיבל סביב העניין הזה, כמו פסטיבל שסביב אמיר אסקל? לא ראינו, נכון? מה כן ראינו? למה צייסתי את הציוץ הזה הבוקר? לא רק בגלל מה שהיה בכותרת הזו שראיתי בוויינט, שהיא פשוט הצחיקה אותי. הגלוריפיקציה והזעזוע המעושה הזה שלהם, מפינוי של מאחז של אנשים שפשוט עשו את הצרכים שלהם ברחוב וחסמו את המדרכה. לא, לא הבנתי, הם עשו צרכים ברחוב? אריה קינג היום העלה, זאת הייתה הטענה של עיריית ירושלים? בדיוק, שהם פשוט השתמשו ברחוב שהם הפכו, הם הקימו מאחז ברחוב, ליד רחוב בלפור. אנשים חיים שם, זאת שכונת מגורים, גרתי בה בעצמי שם, והם שם יום ולילה, ואיפה הם התפנו, ואת המדרכות הם חסמו ועשו רעשים וזה, ופינו אותם. ותראה איזה מומר. חשבתי שהשמאל בעד פינוי מאחזים בלתי חוקיים. מה אני ראיתי הבוקר בעיתון הארץ? היה בלוג צילום, אתה מכיר את הבלוג צילום שהם מעלים מדי פעם? היה בלוג צילום שהכותרת שלו הייתה המחאה שאחרי ההפגנה, על ההפגנה בכיכר רבין. אמרתי, טוב, נראה את התמונות, יהיה מגניב. אני עובר תמונה ראשונה, מעצר אלים. תמונה שנייה, מעצר אלים. תמונה שלישית, רביעית, חמישית, שישית, עשירית. כל התמונות מעצרים אלימים או מגעים אלימים בין שוטרים לבין מפגינים. אני מחכה לראות פחי זבל שרופים, אני מחכה לראות ניפוץ של סגוגיות של בנק, אני מחכה לראות ונדליזם. אני לא רואה, אני אומר לעצמי, תגידו לי, עיתון הארץ, כאילו זה מרהיב התעוזה שלהם לעשות את הנדסת התודעה הזאת, כשאתם נותנים לצופים, לקוראים שלכם את הסיקור של המחאה שאחרי ההפגנה, זה מה שאתם, זה מה שקרה? תגיד לי חנן, אני גדל, ממתי השמאל הפך להיות כזה אלים, או שאני פשוט לא שמתי לב? מה קורה פה? מה העידוד הזה לאלימות? מה ההתגאות הזאת באלימות? ממתי השמאל דיבר אלימות? תנסה להסביר לי, אני לא מבין את זה. טוב, תשמע, אני חייב להגיד לך, שאומנם אנחנו גולשים פה הצידה מהנושא שלי, שהוא ביקורת תקשורת, אבל אם אתה כבר שאלת, אז אני רוצה להזכיר לך שהשמאל במהות שלו הוא מהפכני. ומהפכנות תמיד באה עם אלימות, ומאז ומעולם, עוד מהימים שהשמאל, עוד מימי המהפכה הצרפתית, זה תמיד לובה באלימות, ואחר כך
בגוש הקומוניסטי, זה תמיד לובה בהמון המון אלימות, והטענה הזאת שכאילו השמאל הוא הפך להיות איזה מין תנועה של זכויות אדם ושלום וכל ההבלים האלו, זה פשוט לא, אם אתה בוחן את זה, הם מדברים על שלום, הם מדברים על שלווה, ואתה אומר לי בעצם לא הבנו, ההרצה שלהם לגנרלים והאלימות ההיסטורית היא נמצאת בדם שלהם, זה מה שאתה אומר? אני אומר שהזרם הפוליטי השמאלי באופן היסטורי, אפשר להתווכח עם זה, הוא תמיד היה מלווה, הוא מהפכני במהות שלו, ובגלל שהוא מהפכני במהות שלו, אבל אנחנו, לא בשביל, האמת שאני לא מרגיש בנוח לדבר על זה. אם אני חוזרת שנייה למה שאתה, אם אני חוזרת שנייה למה שאתה בעצם באת לדבר עליו, האם אותה הנדסת תודעה שהתקשורת, העיתונות מנסה לעשות, היא עובדת? אתה באמת מאמין שהיא עובדת? כי אני חושבת שאנשים כן מצליחים לראות מתחת למה שהם מנסים לשדר לנו. שאלה? שאלת מיליון הדולר, האם זה עובד להם או שזה לא עובד? לא, אני, בגלל שאני מתעסק בזה הרבה, אז אני, תראי, מצד אחד, ההנדסת הודעה הזאת מצליחה לקזז את היתרון הימני בדעת הקהל, בגלל שאנחנו איכשהו תמיד משיגים איזה מין טקו-טכני כזה, איזה מין תקיעות כזאת, הנה, תראו מה קורה עכשיו. אבל מצד שני, היא לא עובדת, בגלל שהציבור לא משתכנע, כי אם הם פמפיינו במשך עשרות שנים, שאנחנו, כולנו, יונה אברושמי, וכולנו מידי רימונים, וכולנו יגאל עמיר, וכל ההבלים האלו, לכאורה המחנה, כאילו, שכך הוא מוצג בתקשורת, היה אמור מאוד להידלדל מבחינת תמיכה עממית, והוא לא מידלדל. אז אי אפשר לדעת, זאת אומרת, אפשר להסתכל על זה במבט אופטימי, ולראות שהם לא מצליחים. ואפשר גם להסתכל על זה במבט יותר ריאליסטי, ולראות שהם דווקא כן מצליחים. אבל מה אתה אומר, מצליחים או לא? גם וגם. זאת אומרת, הם מצליחים בזה שאנחנו מוצאים את עצמנו פעם אחר פעם במצב של טקו פוליטי, על אף שיש לנו תמונת מצב אחרת, והם לא מצליחים במובן שהם לא מצליחים לגרום לאנשים להשתכנע במסרים שהם זה. זאת אומרת, אנשים קוראים את הבלוג צילום הזה, רואים את הבלוג צילום הזה בארץ, והם לא משתכנעים שהדבר היחיד שקרה אחרי ההפגנה בתל אביב היה ששוטרים נהגו באלימות כלפי מפגינים. הם יודעים שניפצו פה זגוגיות של בנקים, של בנק, ושניסו לעשות פה ונדליזם סטייל אמריקה, וזה לא הצליח. תגיד לי, למה התקשורת, כשאיש שמבקר את התקשורת ועושה את זה בעיניי במיומנות רבה, למה התקשורת כל כך נגד החרדים? למה כשיש התפרצות בבקה אל גרבייה, מראים תמונה של חרדי עם זונגלח? תסביר לי את ההיגיון. מה אתה עושה לי ככה? מה? למה? קודם כל גוזמבות ולא זונגלח. אנחנו קוראים לשרגי הזונגלח שלו. אוקיי. חנה נתן לי נזיפה עכשיו, זה היה כאילו... שימו לב, קיבלתי נזיפה מחנן. כן. סיבה פשוטה מאוד. אם ביום שבו החרדים יחזרו לברית ההיסטורית שהייתה להם פעם עם השמאל, אתה מיד תראה את ההפך המוחלט. איך אמרה שלומית אלון? אני אלבש טריימל בשביל השלום. אתה זוכר שאמרה את זה? נכון. אז ככה בדיוק גם תהיה התקשורת. כל זמן שהם בברית עם הימין, ובמיוחד עם בנימין נתניהו, שזאת הפסיכוזה של התקשורת, אז אנחנו נראה את הסיכור העוין להם. וזה רק זה, ואך ורק זה. אבל הם מנצחים, הם בסוף קובעים פה את סדר היום. התקשורת. כן. עוד פעם אני אומר, שמעון, זאת שאלה מאוד מורכבת. זה לא מחלחל למטה. מה לא מחלחל? הם מנסים לקבוע את סדר היום, אבל זה לא ממש מחלחל למטה, כי עדיין עובדה שהעם הולך ומצביע אחרת ממה שהם רוצים. תראי, מצד אחד זה נכון, אבל מצד שני, אני אגיד לך משהו. הרבה פעמים אני יודע להגיד לאשתי בצהריים, מה יהיה הליינאפ של המהדורה בערב, איך אני יודע את זה, לפי מה רץ חם ברשתות החברתיות. יש הרבה מאוד אייטמים שהם נאנסים בסוף לטפל בהם, בגלל שהם בערו ברשתות החברתיות במשך היום, לא כי הם איזה, פתאום יש להם איזה מין אתיקה. כי החדשות הם ברנג'ה, הם סוג של ברנג'ה. לא, כי הם פוחדים שהמתחרים יביאו את הסיפור, ואז להם יהיה יותר רייטינג, ולהם יהיה פחות רייטינג, והם ייקשלו במבחן הזה. ככה שהרשתות החברתיות והסיפורים שהן מציפות, ששם אין צנזורה, הן כן משפיעות בסופו של דבר על סדר היום, על נושאי הדיון. אבל לא צריך לעוף על עצמנו בתור אנשים שפעילים ברשתות, צורה מאוד מוגבלת, עדיין. חנן אמיור, תמשיך בעבודת הקודש שלך, תודה רבה. תמשיך גם אתה. אני עושה עבודת קודש? לא ידעתי שחנן מגוש הציון חושב שאני עושה עבודה כזאת. אנחנו נצא להתפרנס, מיד נשוב, אל תלכו לשום מקום.
איזה יופי, לפעמים הצוות פה נרדם, הם שותים פה ואוכלים, אתם לא רואים, אז הם לא שמו לב שחזרנו לשידור. אתם בשידור ישיר עם שמעון ריקלין ואיילת עמרם, ערוץ 20, כאן בלב תל אביב, מכיכר התזמורת, בין אחד התרבות להבימה. ערב טוב לאמציה סמכאי, כלכלן. דוקטור לכלכלה. דוקטור לכלכלה, עוד משהו, עוד רגע. דוקטור אמציה סמכאי, מנכ"ל חברת הייעוץ הכלכלי, סמכאי אסטרטגיה. זה בסדר? כן מאוד, מעולה. תשמע, שאלת אותי, לפעמים אנחנו מדברים לפני שידור, ניסיתי לדבר איתך על מה נדבר, אמרת לי, איפה חונים המסוקים שהולכים לזרוק את הכסף? אז אני שואל אותך, ממשלת ישראל פחות או יותר הולכת לחלק המון כסף, איפה חוניות המסעיות שהולכות לחלק את הכסף, ומאיפה הכסף הזה בא? אין לי מושג. הכסף הזה יגיע מהנכדים שלנו, שכנראה ישלמו בסופו של דבר את הריביות שאנחנו נצטרך לקחת, הלוואות, מכל מיני מקורות, כדי לשלם את הדבר הזה. אין באמת תקציב. אפילו לא לתוכנית, אני לא מדבר על מה ש... אמרו לי שיש 140 מיליארד דולר יתרות שהיו פה 7 שנים שמנות, כמו הסיפור של יוסף, והסמים של בנק ישראל התמולו דולרים. דוקטור סמכאי, אתה סתם מלחיץ אותנו. כן, זה לא אמיתי באמת. הכספים האלה הם כנגד חובות שיש לנו. אנחנו מוכרים שקלים, קונים דולרים. אין פה באמת מחסנים של זהב, כמו בעת העתיקה, שיש את אוצר המלך. זה נקרא אוצר. ופקידי האוצר, בדיוק, פקידי האוצר פשוט מתעצלים ולא יורדים למרתף להוציא את הזהב מהמרתף. זאת אומרת, לדבריך באמת, השנים עוד רבות, ועוד הילדים והנכדים והנינים הם אלה שישלמו את המחיר. הילדים והנכדים והנינים הם אלה שישלמו, וגם אנחנו נשלם את זה כנראה בעוד 5-10-15 שנה, אנחנו כבר נתחיל לשלם. אתה יודע, אני מבין את הביקורת שלך, אבל אני רוצה לשאול אותך, ראש הממשלה רואה אותנו, עכשיו הוא שומע אותך. מה אתה אומר לו? אל תיתן כסף. משפחות באמת במצב קשה. יש משפחות שאין להן ודאות לגמור את החודש, לשלם שכר דירה, ואתה יודע מה? אני לא אומר שיש אנשים רעבים, אבל יש פה אנשים שלא יודעים איך לגמור את החודש. ביג טיים. מה אתה אומר לו? איך עוזרים להם? כן, אז דבר ראשון אני אומר לו, התוכנית שלך גרועה. לא רק שהיא לא מתוקצבת נכון, האוצר העריכו את זה ב-90 מיליארד, אנחנו עשינו הערכה שזה כנראה באזור ה-200 מיליארד, וזה עוד לפני ההשלכות השליליות של כל התמריצים השליליים שהתוכנית הזאת מייצרת. התוכנית הזאת מייצרת למשל אבטלה ארוכה עכשיו בשנה הקרובה. אומר בן אדם, למה אני עכשיו אלך, מציעים לי להיות חוקר אפידמיולוגי במקום סלקטור בנתב"ג. אני מקבל אבטלה, לא אני, אותו בן אדם שראיתי את ההתכתבות אומר, אני מקבל 5,000 שקל אבטלה. למה שאני אצא לעבוד בשביל 7,000 שקל כחוקר אפידמיולוגי? מה אתה מבין שאנשי האוצר לא מבינים? הם לא מבינים את זה? ראש הממשלה לא מבין כלכלה? אנחנו מנסים... א', אני לא בא פה להתנסה על חס וחלילה, אני שואלת שאלה הכי לגיטימית, אבל אני אומר, הם מפספסים בגדול, הם יוצרים תמריצים שליליים. תיקחו למשל את נושא החזר הוצאות קבועות. אני למשל הוצאתי את כל המשרד עובדים מהבתים, כן, 15 איש עובדים מהבתים, החזרתי את המשרד, אין לי הוצאות קבועות עכשיו. הדבר הזה נותן לי תמריץ עכשיו ללכת לקחת משרד. מה אכפת לי? ממשלת ישראל תשלם לי על ההוצאות הקבועות. נכון, כי היא רוצה שתעסיק אנשים. לא, אני מעסיק אנשים מצוין מהבית, מוצאים פתרונות, וזה בדיוק העניין. העניין הוא לא ללכת לפתרון הקל ולהתחיל לזרוק כספים. העניין הוא לחפש איפה יש למדינה יתרון יחסי, ושמה לעזור לה. תן לי דוגמה, אוקיי, הבנתי, לא לחלק כסף מסוקים, מה אתה עושה? לדוגמה, אחד הדברים שאני הצעתי לממשלה, הצעתי את זה עוד לפני אפריל, בראשון לאפריל שלחתי להם את התוכנית, למשל, לקנות חובות. היום עסק, אני מדבר עם עסקים, לקנות חובות של עסקים, חובות של עסקים, כנגד חשבוניות. זה יוסף, זה מה שהוא עשה, במצרים. לא בדיוק, אבל... הוא קנה שם שדות. כן, פחות או יותר, הוא קנה את הרכוש, אני מדבר על לקנות חוב. למשל, אני מדבר עם עסקים, אני יועץ כלכלי, אני עובד עם עסקים. עסקים אומרים לי, אני לא יודע אם אני עכשיו מספק סחורה, אם אני אקבל את הכסף בחזרה. לפעמים אני מעדיף לא לספק סחורה. למה עכשיו להשתגע, לעבוד קשה, אם אני לא יודע אם ישלמו לי על זה או לא? פה ממשלת ישראל יש לה יתרון יחסי. למה? כי לממשלת ישראל יש את הסמכות על הכוח, ויש לה את ההוצאה לפועל שהיא עובדת. אמרתי, אבל לא הבנתי. בסוף אנחנו הולכים עכשיו לקראת מצב של אבטלה. יכול להיות שיהיה גל שני רציני בחורף. אומר לך ראש ממשלה, אני נערך לקראת אבטלה גדולה, לקראת זה שלאנשים לא יהיה כסף. אני נותן להם תחושה שיש אופק טוב. לא הבנתי מה אתה מציע מחר, לא נותנים כסף, הבנתי. מה במקום? הוא מייצר את האבטלה, זה הבעיה. הבעיה בתוכנית זה שהוא מייצר את האבטלה, הוא נותן תמריצים לא לעבוד. החלט הזה למשל, אם עכשיו יש לי פרויקט ואני צריך את העובד ליומיים, אני לא יכול לקחת אותו, לקחתי אותו ליומיים, זהו, איבד את החלט שלו. ברור שאני לא אקח את הפרויקט. אז הוא יוצר את הירידה בתוצר, הוא יוצר את זה. עכשיו, מה שצריך, צריך לעזור לאנשים.
לא צריך לעזור לעסקים. וזה בדיוק מה שלא מבינים בממשלה. צריך לעזור לאנשים, כלומר, אם יש... משרד האוצר בהתחלה נתן, הראשונים שקיבלו את הכספים מיליארדים, זה כל הרשתות הקמעוניות. אומר לך, מציה, תתני את הכסף לאנשים, לא לחברות, כי הם משחקות עם זה, זה ברור. יש אנשים שאומרים שהם רעבים ללחם, מעולה, בוא נבדוק את זה, מי שרעב ללחם, בוא נעזור לו. וגם צריך להבין וצריך להפנים את זה שלא כל הפתרונות נמצאים אצל הממשלה. גם אנחנו כחברה צריכים להפנים את הדברים, העסקים צריכים להבין, יכול להיות שאנחנו הולכים לגל ארוך, יכול להיות שיהיה גם גל שלישי, אנחנו לא יודעים מתי הגל השני ייגמר. צריך להתחיל לתכנן, צריך להתחיל למצוא פתרונות. מחירי הדיור הולכים לעלות? בעקבות מה שישראל כץ עשה עם הפחתת המס הרכישה? זה מאוד תלוי מה הממשלה תעשה. אני יכול להגיד לך למשל שכל שוק הנדלן למשרדים הולך להתרסק. אני מדבר עם אינטל, אני מדבר עם גוגל, אני מדבר עם חברות. אנשים קיבלו את העבודה מהבית, שלא נכון, חייבים נכון, להיות... נכון, נכון. אלא אם כן, בתל אביב יש כבר התחלה של מחשבה שמשרדים קטנים להפוך לדירות קטנות. בדיוק. וזה... ואגב, שזה רעיון מעולה. מעולה. בדיוק, אז בהקשר הזה אני אומר, אני לא יודע מה יקרה למחירי הדיוק, כי אם באמת עכשיו בענייני המשרדים יהפכו לדירות, יכול להיות שיהיה פה איזשהו שינוי חיובי. מילה אחת לאופטימיות בסופו של דבר. כן. בטווח הארוך, בטווח הקצר אנחנו ניפגע ונחטוף קשה, וכנראה לאור התוכניות האלה נחטוף באמת קשה. בטווח הארוך המשבר הזה מכריח אותנו להשתמש בטכנולוגיה, מלמד אותנו את נפלאות העבודה מהבית, עוזר לנו לגלות הרבה דברים שהיו קיימים פה קודם, אבל לא התגברנו על המחסור הפסיכולוגי, וזה יאפשר לכל העולם להתייעל ולצמוח טכנולוגית. בסופו של דבר, כשהמשבר הזה סוף סוף ייגמר, אנחנו נחזה בצמיחה כלכלית מאוד גדולה. דוקטור אמציה סמכאי, תודה רבה לך, השכלת אותנו. עכשיו אנחנו נדבר, כי אמורה להיכנס מרואיינת חדשה. כן. אז תגידי לי, מה דעתך על מה שהוא אמר? אני עם חלק מהדברים מסכימה, עם חלק פחות, מה שאני כן מאמינה ומסכימה איתו, שבהחלט העתיד צופה לנו שינויים לטובה. שאני אגיד לך מה הבעיה שלי. כן. אני נמצא בין שתי נשים, ולא סתם שתי נשים, שתי נשים מזלות מים. אחת הקרב ואחת דגים. זה בדיוק רלוונטי למה שאנחנו הולכים לשוחח עכשיו. כן. ערב טוב, דוקטור לירז מרגלית. ערב טוב, שמעון. למה לא אוהבת קפה? שנפתח את זה? לא. הבנתי שאת מרשימה בעצם... מה קורה, מלמד? הבנתי שאת... כן, זה אמיתי. זה אמיתי. כן, זה אמיתי. זה אמיתי, וולקם. וולקם. תגידי, הבנתי שאת מרשימה בעצם את הממשלה בחוסר הוודאות שאוחזת הציבור הישראלי. לא, אני לא מאשימה את הממשלה בחוסר הוודאות, אני מאשימה את הממשלה בזה שהם לא נוקטים צעדים שבעצם לוקחים בחשבון גם את המצב הנפשי. ואני אסביר. בסופו של דבר, מה שאנחנו... שמעון, אני לא אעמוד בככה רעיון שלם. קצת רציתי. מה אני עשיתי? אני מסתכל עליה והיא צוחקת. אוקיי. אני לא מסתכל עליך. כן. אני... בואי ננהל, אנחנו את הרעיון. בואי, בהחלט. היי. אפשר את המיקרופון? תודה. תודה. תעשה קפה. אנחנו רואים בסופו של דבר סוג של ראיית מנערה. למה הכוונה? הכוונה היא שבעצם לוקחים בחשבון את הכלכלה, לוקחים בחשבון את הבריאות של הנשים, את משרד הבריאות, אבל לא לוקחים בחשבון את המצב הנפשי, את מה קורה בעיקר כשאנחנו מדברים על המובטלים. למה הכוונה? אז אני רוצה להציג פה מושג שהוא נורא נורא חשוב, שנקרא חוסר אונים נרכש. למה הכוונה? אני רגע אעשה אנלוגיה מעולמות אחרים לגמרי, ואז רגע נבין מה הקשר. בסופו של דבר, אם ניקח למשל אישה מוכה. אישה מוכה, מה היא לומדת? יש פה איזשהו תהליך של למידה שלא משנה מה היא תעשה, היא לא תוכל לשלוט במצב שלה. ככה גם ילד שהבריון השכונתי מתעלל בו, הוא לומד שלא משנה מה הוא יעשה, הוא לא אחראי למצב שלו. ולמעשה, אם אנחנו רגע... וככה הוא מנהל את חייו. וככה הוא מנהל את חייו. הוא לומד שהוא לא יכול לשלוט במצב. אבל אנחנו נמצאים באמת בסיטואציה צדופן. אתה צודק. אתה צודק, אני רק רוצה... סיטואציה היא באמת אחת ל-100 שנה. נכון. אבל עדיין, בוא נבין מה קורה לנו מבחינה נפשית. אני לקחה לי אותו. כן. בוא נבין מה קורה פה מבחינה נפשית, אבל... כן. אחר כך רגע נראה מה אפשר לעשות עם זה, כי אתה צודק. אנחנו נמצאים בסיטואציה חריגה שהיא לא מאפיינת, אבל עדיין, זה לא אומר שאנחנו יכולים להתעלם מההשלכות הנפשיות שלה. אז מה למעשה זה אנחנו לומדים? אנחנו לומדים שבעצם יש סגר, אין סגר, מה שקרה בביתר אלית. הם קמו בבוקר והבינו שהם בסגר. כלומר, אין שום הערכות, אנחנו לא יכולים לצפות את המצב שלנו, ומבחינת אנשים חוסר ודאות זה המצב הנפשי הכי קשה שיכול להיות. אני רק רוצה להדגים לכם כמה הוא קשה. עשו ניסוי, נכון, עשו ניסוי. עשו ניסוי ושאלו אנשים מה תעדיפו לקבל. שוק חשמלי עכשיו בוודאות, או שוק חשמלי ברבע שעה הקרובה, בסבירות של 50%. אתם יודעים מה אנשים העדיפו? עכשיו. בוודאות. כי אני מעדיף מצב ודאי מאשר מצב שלי שאני לא יודע לצפות אותו. שמעון חוזר ואומר לך, המצב הוא מצב שאף אחד לא צפה. זה לא מצב שאנחנו חיים אותו. אבל אתם צודקים, אבל בואו נראה רגע.
איך תודה, הממשלה תודה. מתנהלת. הממשלה בעצם, מבחינתה היא לומדת תוך כדי תנועה, אבל גם כשאנחנו לומדים תוך כדי תנועה, אנחנו רואים ממחקרים שעדיף היה למשל להגיד, אוקיי, בשלושה חודשים הקרובים יהיה סגר, או בשלושה חודשים הקרובים יהיה משהו, גם אם זה לרעת הציבור, לפחות הם יודעים להכין את עצמם. נראה, אז אמרו את זה ביום חמישי, שנייה, תני גם להשחיל שאלה. סליחה. עם כל הכבוד, זה בסדר? בסדר גמור. זה שהדוקטור לא אומר שאנחנו נשאל שאלה. נכון. אני באתי מהדרום, אני ישראל השנייה, את ישראל הראשונה. בקיצור, תשמעי, ברצינות. באה הממשלה ואומרת, אני נותנת לכם שנה שלמה כסף. זו ודאות. היא באה ואומרת, אני מבטיחה את מקומות ההכנסה שלכם. זו ודאות. לגבי הסגר, אנחנו לא יודעים על ההתפרצות של הנגיף. כולם נמצאים בחוסר ודאות, גם הממשלה. נכון, גם הממשלה. אבל עצם זה שהם באים ונותנים סוג של תרופה, ואומרים לך, אוקיי, אנחנו נעשה סוג של השלמה ככנסה. תני לדוגמה שנתניהו או הממשלה... הייתה צריכה להגיד משהו שנמצא ביכולות שלה. אז אני אתן לך דוגמה מארצות הברית. בבקשה. אוקיי, למשל, חברות גדולות, ענקיות הטכנולוגיה כמו סיסקו, כמו פייסבוק, כמו מייקרוסופט, מה שהם באים ואמרים, אנחנו לא הולכים לשים את העובדים שלנו בחוסר ודאות, עד סוף שנת 2020, אתם הולכים לעבוד מהבית. עכשיו, יכול להיות שאפשר היה לפתוח את מקומות העבודה, אבל זה נותן לאנשים להתארגן בהתאם, ואז הם כבר מכינים את הבית, ולא כל פעם מתזזים אותם הלוך חזור, הלוך חזור, כי אי אפשר לחיות במצב הזה. המשמעות של מדינה שתגיד כזה דבר, זה מיליארדים. נכון, אבל גם אם לא תגיד כזה דבר, אז אי אפשר יום אחד לקום בבוקר ולקבל החלטה. יש הבדל, יש איזשהו מנעד. יש לי עוד שאלה, את אולי לא כל כך נוגע לה. האם... את מדברת על הממשלה ועל האזרח, אני מכניסה את התקשורת לסיפור. האם התקשורת עודדה את המצב של חוסר העונים, של חוסר הוודאות, את הפחד, את היראה ממה צפוי? או דוקטורים למדעי ההתנהגות? התקשורת מאוד העצימה את זה, אין ספק. התקשורת מאוד מאוד חיפשה לבוא ולהקצין את המצבים האלה, והתקשורת אוהבת מצבי חרדה. למה היא אוהבת מצבי חרדה? מוכר. בדיוק, לא רק שזה מוכר, א', זה נכון, זה מוכר, אבל במצבי חרדה אנחנו דבוקים למסכים, אנחנו, מבחינתנו, אין לנו שום מבוגר אחראי, אז אנחנו צמודים לכל פיסת פרשנות שיוצא. אז בעצם מעלים להם את הרייטינג, מעלים להם את ה... לגמרי, זה מאוד לא נעים ולא פוליטיקלי קורקט לומר את זה, אבל בסופו של דבר זה המצבים שהתקשורת חיה עליהם, כי ברגע שיש אפילו מעט חוסר ודאות. עכשיו, למשל, בואו ניקח את המצב עכשיו כדי להדגים את מה עושה התקשורת. יש סיכוי שיש סגר נוסף, יש שמועות, אף אחד לא יודע מה התקשורת תעשה. במקום לחכות, להבין מה קורה ולתמוך בממשלה ולתמוך בציבור בשעה הקשה הזאת, היא תבוא ותגיד כן, סגר, לא סגר, והמון כתבות על סגר, כי זה מאוד פופוליסטי וזה מאוד מושך תשומת לב, ואנשים שלא יודעים אם הם יכולים לפתוח מחר מסעדה או לא, יצמדו לאירועים החדשתיים האלה. אז את אומרת, מכלול של דברים בעצם הוביל אותנו לעניין הזה שבתקופה של אי-ודאות, שעדיין תימשך ותימשך עוד זמן רב מתברר, אנשים נכנסים לחוסר אונים, ואני חושבת שאם נסכם את השיחה הזאת, אז זה בעצם לא רק ממשלה, אזרח, זה גם תקשורת ועוד כל מיני משתנים שבעצם מביאים את האזרח לחוש את אותה חוסר נכון, ודאות. נכון, והממשלה יכלה כן לעשות משהו, אתה צודק, זה מצב בלתי נתפס, אבל היא כן צריכה בדיונים שיש לה, היא לוקחת את האספקט הכלכלי, היא לוקחת את האספקט של משרד הבריאות, שתיקח גם את האספקט הנפשי. ונגיד, היית, את חושבת שהממשלה צריכה לעודד משחקי ספורט? טניס למשל? כן! למשל? איך ידעת? כן! האם לדעתך הממשלה צריכה להודד כאלה משחקים? משחקי דניס בהחלט. בהחלט. כן. אוקיי. לא, אתה יודע, אתה אמרת פה על ספורט ועל... את עושה ספורט אגב? אני משתדלת ככה. איזה ספורט את עושה? הליכות. באמת? כן. איזה ספורט את עושה? אני רצה. וטניס. את משחקת טניס? אני משחקת טניס. וואי, זה מדהים. אתה רוצה לשחק איתי? אני אשמח, אבל את פוחדת כל הזמן. אני אמרתי שאם אני מנצחת, הוא מרטווט בטוויטר, והוא לא מוכן, רק בגלל זה. לרטווט מה? שהפסדת לבחורה. אני מוכן. אמיתית? את רצינית? אמיתית. רגע, אבל אם אני מנצח, מה את מצייצת? שלא הפסדת לבחורה. לא, את עושה לי קפה ואומרת, הגשתי לשימון ריקלין קפה. את מוכנה? וואי, בעיני זה יש לך להתערבות. אנחנו עדים פה להתערבות, נכון. שימו לב, אתם צריכים להבין שלירז אמר לנו בכוונה לדבר ככה, כי היא אמרה לנו, חלק מהמצוקה שקורית היום, אנשים מוצאים אותה בכל מיני היבטים. למשל, גם דיבור של נונסנס, למרות שזה היה דיבור רציני עכשיו. מה שנקרא מנגנוני הגנה. מנגנוני הגנה, מנגנוני הדחקה. הומור. אגרסיות. כל זה סוג של מנגנוני הגנה. אגרסיה זה גם מנגנון? כמובן. כלומר, כשאני רואה, עכשיו ברצינות, לא שמאל וימין. כלומר, כשאני רואה שמחר... שמאל וימין, לא דיברנו עכשיו... לא, נכון, לא, אני רוצה לשאול אותך שאלה. מחר שאומרים, נעלה על הבסטיליה, נלך לעשות מדורות סביב הבית של ראש הממשלה, מה זה? זה מנגנון הגנה? זה אגרסיה? לגמרי. שנועדת להגן עליהם כאילו? א', שאלה מצוינת. אם ניקח אפילו... לא שמעתי מה אמרת. הם לא שמעו. שמעון שאל שאלה מצוינת. תודה. את יכולה להמשיך. המאומות בארצות הברית, למשל, אם ניקח אותם, הם לא היו קורות באותה עוצמה
אם לא היה את הקורונה. כי ברגע שאנחנו יושבים בבית וכל הכעס מודחק ואנשים לא יכולים לצאת החוצה, זה משפיע על כל המערכת ההורמונלית. ומה שאנחנו רואים, האגרסיות, גם בארץ וגם בחול, ואני מאמינה שהמהומות בארצות הברית יגיעו, יתפשטו לכל העולם, הקורונה מאוד מעצימה אותם. גם פה יהיו מהומות לדעתם? אין לי ספק. בגלל שכולם בבית, הם צריכים דרך לפרוק, ואז הם מייצרים רציונל לא מודע שהמהומות, או שבעצם יש איזה עוול שנגרם. האם האגרסיה היא סוג של שליטה על החיים שלנו? לגמרי. כי בסופו של דבר, ברגע... שימי לב להבחנה. יפה מאוד. אני אתן לך דוגמה אחרת. למשל, אם אתם זוכרים שאנשים רצו לקנות נייר טואלט או רצו, זה כמו OCD. אתה יודע מה זה OCD? Obsessive Compulsive Disorder. אתה, למשל, נכון. את לא? אני פחות. אני נוירוטית, אבל לא OCD. היא? היא לא. היא דווקא מאוד שולדת בחיים שלה. כן? אבל... מזל שיש לך אותי שוב. מה הולך פה? זו התוכנית שלי. השתלטו לי על התוכנית. שתי הבנות לקחו לי את המיקרופון, עושה לי ליאור ככה. ואני אומר שאין לי מיקרופון ומסתכלות עליי. שימון, שימון, שימון. אתם לא מתכנות להגיש לי מיקרופון. לא, אנחנו לא מתכנות. אני רוצה להגיד לך משהו שאנחנו, לא יודע אם נספיק של דוקטור אלי רז, האם יש לזה השלכות לטווח רחוק, מה שקורה לנו עכשיו? נכון. זאת שאלה שמאוד מאוד לטעמי חשובה. הטענה היא שכן. בדיוק בכיוון הזה ששימון דיבר עליו, כי בסופו של דבר, מעבר למה שאנחנו חווים עכשיו, הסושיאל דיסטנסינג, אנחנו בעצם יצורים אנושיים, אנחנו צריכים אפילו את התור ברכבת. ברגע שזה לא קורה, אנחנו רואים שזה משפיע על השינה שלנו, על החלומות שלנו, על הריכוז שלנו, ואנחנו רואים שאנחנו לא אפקטיביים באותה מידה, ויקח לנו המון זמן לחזור למצב שהיה. דוקטור לירז מרגלית, המרכז הבינתחומי, שחקנית טניס, תתכונני להכין לי קפה. סגור. אבל באמת הפעם. תתכונן לרטואט. אני סבבה לגמרי. יאללה. תודה רבה. אגב, זה היה דיון מעניין, ובאמת אפילו חידשת לי. הפעם. הפעם? לפעמים זה סתם צחוקים. לא? אוקיי. תגידי לה שלום. תודה רבה. תודה. אנחנו עכשיו שוב נעשה את עצמנו מדברים, כי אנחנו מחליפים פה אורחת. אני רוצה להגיד לך שזאת השיחה מאוד מעניינת. האמת שהיא באמת מעניין. האגרסיות... וזה כמצאי שליטה וכמצאי זה, זה מעניין, ואם הצופים מבינים את זה, אם אנשים מודעים לזה, לראה, זה רציני, אם אנשים יודעים את זה, זה שווה להגיד להם, ואז הם מודעים לקחת את האגרסיות שלהם, גם בצורה יותר מינורית. ערב טוב למיטביה כהן, מחברת הספר. בוא נדבר אמת. בוא נדבר אמת. וואו. מה זה? ערב טוב לך. ערב טוב, שלום. מי את בעצם? קוראים לי מיטביה כהן. איזה מזל? איזה מזל, זאת השאלה? כן. מזל דגים. או, יש לך עוד דגים. מה יהיה? אתה רואה, שמעון? מזל דגים, כן, איפה את גרה? אני גרה בבת עין, בגוש עציון, יישוב של בעלי תשובה. את גם בעלת תשובה? אני בת של בעלי תשובה, שזה דור שני. אוקיי. נשואה לבעל תשובה. והמשפחה שלנו יש בהם הכל, יש דטלשים, יש בעלי תשובה, יש מכל הגוונים, ומתוך החוויה האישית שלי והחוויות שככה נחשפתי עליהם בחיים, אז כתבתי את הספר במשך הרבה מאוד שנים. על מה הספר בעצם? יש שם... בוא נראה את הספר למצלמה, בוא נדבר אמת. בבקשה, הנה, צלם, קח את זה בבקשה. בסדר? אוקיי. על מה, על הספר? מה הספר? הספר יש כל מיני דמויות שכולם על הציר, כולם עוברים מהלכים נפשיים, חוצים את הקווים, יש דטלשים שעושים איזשהו בירור פנימי עמוק של המציאות שלהם, של הזהות שלהם. מכאן בא הרצון לכתוב את הספר הזה? מהחוויה האישית שלה, כי היא גרה בבעלי תשובה. זה לא רק החוויה האישית, אני חושבת שזה פשוט הגענו לדור, לתקופה, שכאילו אפשר להתחיל לדבר על הדברים. גם ההוצאת ספרים שהוצאת בית אל, שהיא נחשבת שמרנית יחסית, זה שהם מוצאים ספר כזה, אני חושבת שזה מדהים, בגלל ש... מה המסקנה? החיפוש הוא הדרך, יש תשובה בסוף של כל העניין, התנועה היא חשובה כדי להישאר העננים. מה המסקנה שלך אחרי שאת כותבת כזה ספר של חיבוטי דרך ונפש? אני חושבת קודם כל שכשחוזרים בתשובה וגם כשמתדלשים, זה לא סוף הדרך. זאת אומרת, זה הכל חלק מתהליך, ואפשר היום לראות כל מיני דמויות שהם חזרו בתשובה לפני 30 שנה ועוברים עוד פעם איזשהו ברור. זה לא וחיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. ובאמת... אבל מה הסיבה לעומק? מה הסיבה... שנגיד בדורות יותר, בדור יותר קדומים, בן אדם האמין באלוקים בצורה מסוימת, הוא גדל ככה, הוא נשאר עד הסוף, ובדור האחרון במיוחד, יש שגידו לטובה, יש שגידו לרע, יש, כמו שאת מתארת את ההסתובבויות האלה, מה, אם בן אדם מאמין באלוקים, ונגיד הוא היה מזרוחניק, או מבדלניק, או חבדניק,
אתה רמדי, תהיה, מה קרה, מה גרם לטיול הזה? נראה לי קודם כל, זה פשוט דור שעולם הנפש הרבה יותר מדובר, כאילו בכלל בעולם, ויש הרבה יותר הקשבה גם למה אני מתחבר, מה אני מרגיש, מה זה, זה שיח כאילו בפסיכולוגיה ובכלל. וכשזה פוגש את הדת, אז זה מייצר כל מיני סימני שאלה שפעם לא היו, פעם ככה עשו וככה זה. ויש איזושהי דרישה פנימית, אבל אני חושבת שזה עולמית, לאיזשהו באמת שאני ארגיש שייך. אתה יודע, שימן, אתה מדבר על חיבוטים, אני חושבת שגם אתה וגם אני עברנו את הסבב הזה, שנינו עם רקעים שונים, אנחנו מנהלים איזשהו דיאלוג עם עצמנו בכל הנושא הזה של הדת ואמונה, אני אישה מאמינה, הולכת אני לא יודע באיזה דרמה אתה צריך, אני בסך הכל אומר לך, תקשיבי, גדלתי כיפה סרוגה, לא הייתי הדוס הכי גדול בעולם, אני פחות או יותר באותו מקום, אני רואה את הנוער ואת הזה, תשמעי, הם עוברים מעברים, מעברים הרבה יותר חזקים. אתה יכול להסתכל עכשיו קיץ, כל חופי הכינרת מלאים בילדים שכלפי חוץ הם לא נראים לכם מבית דתי, והם עוברים תהפוכות נפש רציניות, ואני חושבת שהספר הזה הוא שופר גם כדי להקשיב להם, אני חושבת שאנחנו כחברה דתית, יש לנו איזושהי הקשבה שהיא יותר פנימה, אבל גם הדתל"ש, אם יש שם דמות שהיא בעלת תשובה 30 שנה אחרי, והיא רוצה לצאת מהקהילה החרדית, וגם כן שם היא לאו דווקא עוזבת הכל. הספר הוא ריפוי או עצמי או ניסיון חינוך ועזרה לאנשים? אני חושבת שגם וגם, זה כן תרפיה, בוא נגיד, התחלתי את זה, הייתי יותר קרובה לגיל ההתבגרות, 10 שנים של כתיבה, הבת שלי עכשיו בת 15, והיא בעצמה עוברת את השאלות האלה, אבל מה שכן, זה נשמע פילוסופי, אבל ספר שיש לו שטף, שטף של קריאה, והוא זורם, והוא מרתק. מטביה כהן, ספר חדש, בוא נדבר אמת, תודה רבה לה. אפשר למצוא את זה בחנויות ובאתר של ההוצאה, תודה רבה. היה תמרן, תודה רבה גם לך. תודה רבה, שמעון. מקווה שיהיה לך בסדר. היה לי נהדר, תודה רבה. הקרבי, דגים, אני תאומים, ואנחנו עוברים למזל תלה. ליטל שמש, מהקסבה של שכם, שידור ישיר של חדשות 20. אתם לא תאמינו מה היא מביאה שם. להתראות מחר. להתראות.